מה קורה אנשים כאן דוקטור צ'אן, והיום? היום אני מה זה נרגש ושמח להשיק לכם את הקורס החדש שלי, אומנות הסינתזה. אז כן, קורס אונליין מקיף לסינתזה. למען האמת זה קורס אונליין היחידי שיש לסינתזה בערך, בטח ובטח בהיקף שלו בחומר הנלמד וכו' וכו' וכו'. אבל כן, החלטתי שזה יהיה הקורס השני שייצא, כי זה נושא מאוד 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 חשוב. בעצם יכולות הסינתזה זה מה שהופך אותנו להיות שונים מאחרים, ולא להשתמש בדברים שאחרים משתמשים, ככה שכולם נשמעים אותו דבר. המון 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 מפיקים או יוצרים בישראל לא כל כך יודעים סינתזה או לא מבינים את הסינתזה כמו שצריך, ומה שקורה בסופו של דבר זה שהם הולכים לדרך הקלה ומורידים פריסטים, שפריסטים בכלל בנויים רק כנקודת התחלה ומשתמשים בהם, וככה כולם משתמשים באותם סאונדים והכל נשמע אותו דבר, וקשה מאוד להבדיל בין מי עשה את זה ומי עשה את זה. מי שבולט ומי שנשאר תמיד זה אלה שיוצרים בעצמם את הסאונדים, אלה שבעצם משאירים חותמת בתעשיית המוזיקה. כל השמות הגדולים שאתם מכירים מעולם המוזיקה העולמית, ובטח ובטח ב-EDM ובמוזיקה האלקטרונית וה-E-POP, אנשים שמה יוצרים בעצמם את הסאונדים. אחר כך שהם מוצאים את השירים, אנשים אחרים שומעים את הדברים האלה ואומרים, וואי, אני רוצה לעשות כזה, אבל הם לא יודעים איך ליצור את זה. אז או שהם הולכים ומנסים להפוך את העולם ולחפש את אותו סאונד אם מישהו יצר אותו בפריסט כזה או אחר לסינט כזה או אחר, או שבעצם מישהו עם יכולות סינתזה יכול לפתח סגנון משלו, או לקחת רעיון או אווירה מסוימת ולפתח את הסאונד שלו. אז בגלל זה לסינתזה יש ערך מאוד מאוד גדול. עכשיו בקורס, בשלב הראשון, אתם תלמדו את יסודות הסינתזה, ככה שתוכלו להבין מה זה סינתסייזר, מה הוא עושה, מה כל דבר עושה בו, ולמה יש לכל דבר שם מפוצץ. ואחר כך אתם תמשיכו לשלבים הרבה יותר מתקדמים, שילמדו אתכם איך לקחת את כל הרכיבים האלה ומה לעשות איתם, אבל מרגע שאתם שמים את הקורס, אתם תוכלו להפעיל כל סינתסייזר שקיים, בין אם זה תוכנות VST כמו שאנחנו משתמשים, או סינתסייזרים חיצוניים, אנלוגיים. בקורס אני מלמד אתכם לעומק שלושה סינתסייזרים הכי פופולריים שיש. אתם תלמדו את סרום לעומק, אתם תלמדו את וייטל לעומק, ואתם תלמדו את פיגמנט לעומק. ובקורס אתם בעצם תלמדו את רוב השיטות הפופולריות לסינתזה, כמו FM סינתסיז, Wave Table סינתסיז, Virtual Analog סינתסיז, Additive סינתסיז, ועוד המון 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 טכניקות. ככה שבסוף הקורס אתם תצאו עם כל הכלים שאתם צריכים כדי להתחיל לסנתז ולבנות את החותמת שלכם. כי בסופו של דבר, הדרך שבה אנחנו מפיקים והדרך שבה הדברים שלנו נשמעים בתוך ההפקה היא מה שמייחדת אותנו, וזה מה שמבדיל בעצם יוצרים שהם בינוניים ליוצרים שהם ממש ממש שם הגבוה. כמובן, כמו תמיד, תמיד צריך לתרגל, לחזור על השיעורים, לראות אותם, לתרגל ביחד איתי. אני יוצר איתכם שם, אחרי שאתם לומדים הכל, אני יוצר איתכם שם למעלה מ-30 סאונדים, מכל מיני ז'אנרים כמו EDM, Dark House, Deep House, Future Bass, Bass House, Trans, E-Pop, Trap, Drill, Pop, למען האמת, הכל אפשר להשתמש בפופ, אבל אני ממש ממש מלמד אתכם לעומק כל דבר ודבר, איך עושים בסים, לידים, פדים, whatever, כל דבר שאתם רק רוצים, שפשוט יהיה לכם את כל הכלים. אז, בדיוק כמו הקורס הייבריד פרודוסר שהשקתי אותו ונתתי לכם מחיר השקה, אז גם פה אתם מקבלים מחיר השקה. המחיר הרגיל של אומנות הסינתזה הוא 1,859, והמחיר השקה לימים הקרובים 1,359, מי שרכש את הייבריד פרודוסר יקבל עוד 100 שקל הנחה ויכול לרכוש את אומנות הסינתזה ב-1,259. כמובן, מי שרכש את הייבריד פרודוסר יקבל מייל עם הפרטים מה הוא צריך לעשות, או שאתם יכולים פשוט לפנות אליי במערכת הודעות בקורס או ברשתות החברתיות, אנחנו כבר יודעים לתקשר. ובנוסף יהיה גם בנדל למי שרוצה לרכוש גם את הייבריד פרודוסר וגם את אומנות הסינתזה ביחד, יהיה באתר בנדל, תיכנסו לאתר, תראו מה קורה שם. אבל זה לא הסוף, אתם יודעים שאני אוהב לפרגן לכם. אז מבין כל הרוכשים של אומנות הסינתזה בחודש הקרוב, אנחנו עכשיו בעשירי לשמיני עד לעשירי לתשיעי, כל מי שרוכש את אומנות הסינתזה נכנס להגרלה. ומה יש לנו בהגרלה? אז ככה, יהיה לנו בעצם 4 זוכים, 4 ממכם, מי שירכוש את אומנות הסינתזה בחודש הקרוב, יוכל לזכות או ברישיון לפיגמנט, לסינתסייזר שאתם גם לומדים בקורס, אם אין לכם אותו. אז יש לי 2 רישיונות לתת במתנה, אז 2 מכם יקבלו אותו מתנה, ועוד זוכה יזכה במקלדת שליטה של ארטוריה, מיני לאב MK2, בתים השחור שלה, זה מקלדת מאוד נדירה, לא ייצרו כל כך הרבה ממנה. אז אחד מהרוכשים יוכל לזכות במקלדת הזאתי,
ואתם יכולים לזכות גם במיקרופון של אודיו טכניקה AT2035. אז נראה לי שזה אחלה של מתנות, ומי שיזכה בהם ירוויח. ובפרק שאני אעלה אחרי 10.9, אנחנו מעלים כל יום חמישי, אז זה יהיה בערך ב-14 לחודש, 14.9, וכמובן שהזוכים יקבלו הודעה ב-10.9, אבל אני אכריז את זה גם פה בערוץ, ואני אוסיף למי שבמקרה יש לו שאלה ואין לו את סרום או פיגמנט, אז בגלל זה עשיתי גם על וייטל. וייטל הוא סינתסייזר חינמי לגמרי, נשמע סופר מקצועי, למען האמת הוא אח התאום של סרום, והוא מאוד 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 פופולרי בשנים האחרונות, הוא וסרום אחד ליד השני. וכמובן יש לכם את האופציה לזכות בפיגמנט, וגם עם הזמן תוכלו לשדרג גם לסרום. אבל שום דבר לא יכול למנוע ממכם, אם אתם רוצים ללמוד סינתזה, אתם יכולים לקחת את הקורס, יש את וייטל, ולהתפתח משם. ולגבי התשלום, כל הזמן שואלים אותי על זה, יש אפשרות לחלוקה לתשלומים, עד 12 תשלומים ללא ריבית. וזהו, אני מה זה אשמח לראות אתכם בקורס, אתם לא מבינים כמה. קודם כל, בגלל שהשקעתי כל כך בקורס הזה, כי רציתי לתת לכם את הידע הכי עדכני שיש, ולעבוד עם כלים שאשכרה אנחנו עובדים איתם יום-יום באולפן. ובגלל זה בחרתי ללמד אתכם את שלושת הסינטים הכי פופולריים שקיימים היום. למען האמת, סרום הוא בעצם השולט בתעשייה, אבל כמו שאמרתי, וייטל לידו עכשיו, ופיגמנט נותן לנו את כל האפשרויות שרק פיגמנט יכול לתת לנו. ואני חושב, לא בגלל שעשיתי אותו, אבל אני חושב שזה אחד הקורסים הכי חשובים שאתם תיקחו בחיים שלכם, בדרך שלכם, במסע אל יצירת המוזיקה שלכם, כי פה אתם לומדים בעצם איך אתם יכולים להפעיל כלי כל כך עוצמתי כדי להשאיר חותם בעולם המוזיקה. אני לא רוצה שתהיו אלה ששומעים סאונד ואחר כך מחפשים מאיפה להוריד אותם. אני רוצה שתהיו אלה שיוצרים סאונדים שאחרים יחפשו אותם. אז שוב פעם, אני מאוד מאוד אשמח לראות אתכם בקורס. הרכישות שלכם הם בעצם החמצן של הערוץ יוטיוב הזה. וכן, כמו תמיד, כל הלינקים בדיסקריפשן. אם יש לכם עוד שאלות, תכתבו לי בתגובות למטה או באתר. וכמו תמיד, אנחנו ניפגש בפרק הבא או בקורס.